שלום לכם, לכולם. כאן רמבוטן דיאטן. אחד שחיכיתם לו, הסיגמה שתמיד התאמן כל הזמן ולא היה פנוי, אך הנה אני כאן בשביל להודיע לכולם מהם השקעות החלבון שהם צריכים לצרוך. מי שלא מסכים, זה רק מוכיח לעצמו שאינו במיינדסט האמיתי של סיגמה ולא שואף מספיק גבוה כמו איש כמוני. זמן להתחיל. קודם כל, נתחיל במשקאות שטרם הוקרבו לאריה. זהו זה. אתם אולי שואלים את עצמכם, איך סיגמה שכמוני רמבוטן דיאטן לא צריך כל כך הרבה מהחלבון שניצב בפנינו. ובכן, זה אחד מהמאפיינים של סיגמה אמיתי. הוא יודע לשאוף תמיד, הוא יודע תמיד ליצור לעצמו מטרות. אם אני אשלים את כל אלו כבר, לא יהיה לי את המטרות ולא יהיה לאן לשאוף. תזכרו את זה, תמיד. עכשיו, בואו נתייחס לאלו שכן נצרכו על ידי האריה, שהוא כמובן אני. נתחיל עם אבקת חלבון של אולין שוקולד בלגי. אם זיכרוני המטה ואינו טועה, אומר נכון, חבר הציע לי את זה פעם אחת וניסיתי, אבל לא הרבבנו את זה מספיק. עם זאת, היה טעם שאכן מעניין. לכן אנחנו נשים אותו ב-C. יש פוטנציאל לעוד, יכול להיות שזה דווקא הגות מבין כולם, אך זה העתיד יגלה. הלאה לפרי-פרו של פרי-ניב תות בננה. ובכן, אני עשיתי בתקווה לטוב, אבל לצערי זה טעם של אקטימל. עכשיו, אקטימל אינו דבר רע, אבל אינו מבטא מסה. הוא לא באמת מביא את השרירים. למה לי לקנות משהו כמו פרי-פרו ולא אקטימל אם כך? זה לא פרקטי, זה לא יעיל. אנחנו שמים אותו ב-E. הלאה. יופית. אני לא טעמתי בעצמי. ראיתי אדם במו עיניי שניסה ואמר שזה לא כל כך משהו. עכשיו יש אנשים הפוכים שאולי יגידו אחרת, אבל סיגמה אמיתי יסתכל על הטרף שמולו ויבחין בזה ישירות. לכן אנחנו נדרג את זה כרגע ב-D. אם זה באמת לא כזה משהו, ככל הנראה האדם ימשיך לשתות, לכן יש תקווה. עכשיו אנחנו מתחילים להגיע לטריטוריה של דברים אמיתיים, של דברים שכל אחד צריך באמת לנסות. קודם כל, מולר פרוטין של קפה, של טעם קפה. ובכן, אמרו לי מראש שזה אחד המוצלחים, שזה אחד הטובים. אני באמת ניסיתי, וזה ראוי להגיע ל-A. מחיר אומנם מאוד יקר, אבל טעם מאוד נרכש, טעם שמאוד מגיע ואומר לך, כן, אני קפה, ולא רק שאני קפה, אני גם חלבון ראוי. אני ראוי מאוד שתיקח אותי ותתאמן איתי. זה משהו מיוחד. לעומתו, מולר פרוטין, טעם וניל. לצערי, אמנם אותה חברה, אמנם אותה מטרה, אבל טעם לא מספיק ראוי מסיבות שנגיע בהמשך עם טעם וניל אחר. נום פרו עם 20 גרם חלבון, אמנם קצת פחות, אבל יש פה איזשהו יופי. הרי זו חברה אוסטרית. אוסטרים ידועים כאומנים, וגם פה הביאו יופי. יש פה טעם יפה מאוד. זה אכן לא טעם קפה בדיוק, אלא טעם קקאו, מה שנותן איזשהו גיוון טוב ונותן לך רצון לעוד כל עוד אתה מוצא אותו. נשים אותו ב-B. נובגו אייס קפה, גם הוא מאוד ראוי באותה רמה כמו מולר. טעם די דומה, כמות חלבון די דומה, מחיר די דומה ככל הנראה, תלוי איפה תמצאו. מאוד ממליץ ומאוד מראה את חוזקת נובה בתחום הקפה, וכמובן בתחום החלבון במקרה הזה. אומנם טעם עוגיות אינו נכון. אתה לא יכול, סיגמה אמיתי לא יכול לשלב עוגיות יחד עם החלבון שלו. זה לא עובד ככה.
לפחות יחד עם המשקה. אם יש לך עוגיית חלבון, אפשר להבין, אבל לא יחד עם משקה. זה אסור. הגענו לאחרונים, יוטבת הפרו. נתחיל עם שיבולת שועל. אני אתחיל עם שיבולת שועל לפחות. אתם תסתדרו. הוא די טוב, זה תלוי קצת ביום. לפעמים הוא הולך במצב רוח יותר טוב, לפעמים פחות. לפעמים הוא משתלב עם דברים אחרים, ולפעמים פחות. סך הכל הוא נותן טעם מעניין של הבננה, יחד עם השיבולת שועל, ומסתדר נכון. מה שכן, כמות החלבונים שלו טיפה מעטה לחלבונים אחרים, ליוטבת הפרו אחרים. ולידו, יוטבת הפרו בטעם וניל, הידוע כמשקה השפיך. למה הוא משקה השפיך? אם תפתחו אותו, אתם תראו את המרקם, אתם תראו את הצבע, ואתם תבינו ישר שסיגמה אמיתי לא יכול להסתמך על זה. יש שם משהו חשוד, יש שם משהו בעייתי, וקשה לשתות. קשה, לא הבנתם אותי. קשה לשתות אותו, ולא ראוי לשתות אותו, לא נכון לשתות אותו. המולר וניל, בסיבה דומה, אמנם הוא קצת מתגבר על קושי המרקם. עכשיו, מי כמוני איני יודע מה המרקם האמיתי, ככל הנראה. סיגמה אמיתי לא אמור לדעת איך אמור להיות המרקם, אבל הכל בסדר. זה ידע אני פאקינג אומר. זה ידע שכל אריה אמיתי נולד איתו. האריה שבא לטרוף ידע מה המרקם וידע ממה להיזהר ובמה להשתמש, במה לנצל בטבע. הלאה, יוטבת הפרו, טעם שוקולד, אגוזים. הוא די בסדר, אבל הוא יכול להטות. אתה מבולבל אם אתה רוצה באמת שוקולד. הוא נותן לך כמות טובה של חלבון, אין לו הרבה סוכרים. הוא נייד והוא טוב, זה נכון, אבל הוא קצת מוזר בכל זאת. והאחרונים, יוטבת הפרו קפה ללא תוספת סוכר, ויוטבת הפרו קפה עם הסוכר. שניהם ראויים לדרגה הכי גבוהה שהינה S. למה זאת? קודם כל טעם נרכש. טעם שכל קפה אחר יכול לשאוף ולהתקרב. אבל זה באמת מרצה את הכל. זה בכמות חלבונים הנכונה. זה בגוון הנכון. זה מאוד נייד ומאוד הולך. בין אם אתה הולך על אחד עם הסוכרים ונותן לך יותר אנרגיה לזמן ספציפי, ובין אם אתה הולך עם האחד עם פחות סוכרים, עם טעם מעט שונה, ועדיין אפקט מאוד חזק. זה הטיר-ליסט. אם אתם לא מסכימים, אם לא ניסיתם מספיק מהחלבונים שפה, למה אתם מחכים? צאו החוצה. עכשיו, תראו בדשא. אני אעשה את זה. ביי.